השבועות המתקרב מזוהה עם לא מעט סמלים. הבאת לביקורים, אכילה מוגזמת של מאכלי חלב, מפגשי לימוד אלטרנטיביים ועוד ועוד סמלים טובים ויפים. אולם הזיהוי הוותיק מכל של חג השבועות הוא היותו חג מתן תורה. מאז לוחות הברית עברנו להודעות הוואטסאפ ואת הספרים בבית המדרש מחליפים ערוצי הטלוויזיה. האם השניים יכולים ללכת ביחד? היא גדלה בלב דיזינגוף וכבר מגיל צעיר כתבה במגזינים ועיתונים מובילים. מירי בן דוד. במשך שנים הטלוויזיה והתקשורת האלקטרונית בכלל נתפסו בידי הממסד הדתי כמכשיר תמה, החייב להישאר מחוץ לתחום. אולם בעשורים האחרונים השימוש בתקשורת אלקטרונית להפצת תורה הפך פופולרי מאוד. Can you tell us the message you have for the world about Mashiach, the message you have for the whole world about the Mashiach? It was printed in all the press of all the countries. The Mashiach is ready to come now. החלוץ בתחום היה הרבי מלובביץ' שכבר בשנות ה-50 קרא לחסידיו לעשות שימוש בכלים טכנולוגיים לטובת הפצת תוכן יהודי. הרבי לא רק שהוא לא ראה מניעה להשתמש בהישגי הטכנולוגיה, הוא אפילו ראה בזה סוג של אידיאל. הוא עצמו עשה שימוש בלוויין כדי לאפשר ליהודים בכל רחבי העולם להקשיב לדברי תורתו. על פי תפיסתו, כל דבר שקיים בעולם נועד כדי להפיץ את ערכי הטוב, האמת והקדושה ולשרת את האמונה. מה שנחשב אז למהפכני, היום הוא עניין שבשגרה. מי שמוביל היום את שיעורי התורה בטלוויזיה הוא ערוץ הידברות, המגיש מסביב לשעון שיעורי תורה ותוכן יהודי. אנחנו מתחילת הדרך לעולם לא עשינו שום עיסוק בשבת. המשפחה, השבת היא משפחה בשבילנו. הערוץ מנגיש את לימוד התורה לציבור הרחב לא רק באמצעות שיעורים בסגנון בית מדרש, אלא גם באמצעות תכנים מגוונים כמו תוכניות אירוח ואקטואליה יהודית וגם תכנים לילדים. אין ספק שאין תחליף לשיעור חי כשאדם יוצא ויושב מול הרב, שומע, שואל, אבל אנחנו בתקופה שהמון אנשים או לא רוצים לחשוף את עצמם שהם יוצאים לשיעורי תורה, או שהוא עדיין לא בשל, לא בנוי לזה, אבל כשיושב בבית, צופה במסך, אנחנו מקבלים המון תגובות בערוץ הידברות, דרך ערוץ הטלוויזיה, האינטרנט. בעידן הטכנולוגי, התורה נמצאת מרחק נגיעה, בטלוויזיה, בטאבלט ובנייד, אבל עדיין אין תחליף לחוויה המרגשת של קבלת התורה בבית הכנסת עם הילדים בחג השבועות.